יש, עלינו? עלינו. יאללה. בוא נראה. תכף. בוא נראה, נצטרף. ספרי להם מי את, מה את עושה פה, מה את לקחת. רגע, שנייה, שיהיה מישהו לספר לו. אחרי זה, מי שרואה את זה. אחר כך? הוא רואה מההתחלה. היי לכולם. כאן אילוש קייק, בשידור חי. הגעתי מפתח תקווה לבאר שבע. וואו, איזה כיף, יש פה אנשים בצהריים. וואו. יש אנשים. היי, איזה כיף שמצטרפים. אני אעשה לכם שלום עם הידיים. היוש. תקשיבו בנות, הגעתי מפתח תקווה לבאר שבע, לקחת את הנשיקות המושלמות ששמרית הכינה לי, ואנחנו עלינו כאן בלייב הפתעה להראות לכם את היופי הזה. מה להראות לכם? קודם כל שימו לב שאני מבטיח. שימו לב. חייץ בבאר שבע. אני הייתי בשריג, אבל היה לי... עשיתי נשיקות לבנות, מה אני מלוכלכת? תמיד אני מלוכלכת. במטבח. בקיצור, עשיתי נשיקות לבנות, ובא לי לנצנץ אותם. אז הזדמנות, לא? ממש. הזדמנות נחמדה, ככה בהפתעה. אני אתחיל בזה שאתם ממלאים את המיכל בנצנצים, ופשוט לשמוע קליק, אוקיי? יש לכם שני חורים ושתי בליטות במיכל עצמו. שתי הבליטות אמורות להיכנס לחורים ולשמוע קליק. בסדר? לא מסובך. זה חשוב. לה... זה חשוב כי זה פשוט עובד על וקום. ו... רגע, רגע, שם. בוא נראה מה קורה פה. רגע, איפה אני? מכוונת. סתפי פה. זהו, אני מתה פה. רק שנייה, בוא נתמקד. תגידו לי אם רואים מה שקורה פה. רגע. יש מצב שלא רואים. רק שנייה, תראו. בוא, מה היא עשתה? איזה מסדרים, אה? וואו. איזה יפה, זה אימאלה. תסתכלי. רגע, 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 שנייה, אני רוצה שיראו. שנייה, את כבר מכסה את הכל. לא, יש עוד מלא. וואו. אתם רואים את זה? קולטים? קולטים מה הולך? יש לנו? רגע. בואי נתמקד באיזה נשיקה שהיא... שהיא בלי? הכל כבר פה. אני לא יכולה, אני מתעלפת. אוקיי, רגע, רגע, הנה. נגיד למשל כאן על זו, ו... איפה את? זה זה? זה זה, כן. וואו. וואו. אתם רואים את זה? לא, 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 רואים את זה. לדעתי רואים. רואי! אני גם קורא את התגובות. אני? באקסטאזה, כן. מי זאת כותבת פה? אכן, כן, עלית עליי. תראי איזה יפה זה. תקשיבי, נדיר. אני עדיין נשאר קצת עם מלחיות, כן? למקרים שאני רוצה לנצנץ מעט. בוא נביא נשיקות רגע. רוב הנשיקות עומדות. חכו, לא רוזת. זה, אני אבוא מפה. יש? וואו. בואי מפה, מהזווית שלי. יפה. שימו לב, שורה שנייה. אחת, שתיים. אוי, בא לי לצאת עם האקדח הזה לרחוב. איזה שיגור. ולראות על אנשים נצנצים. רוצים שתראי כאן בעוד צבע של נצנץ. עוד צבע? יש משהו? יאללה, בוא נראה. תראו את הדבר הזה. וואו, וואו, וואו. רגע, רגע, רגע. כלום עבודה. נשיקות לבנות, לתת עליהם פאף עם המכונה של הנצנצים. תראו איזה דבר מיוחד. אימאלה. וכל זה, תכף נכנס לתנור, ומגיע אליי לפתח תקווה. לא לספר, לא לספר. רואים? לא, שלא יבואו לפה לחפש. רגע, אני אביא מגש חדש, לבן, שנייה. בסוף את רואה באות אליי את כאן לחנות לחפש את זה, ואין, לא יהיה. לא, הן חייבות לראות את השולחן מה הולך פה. שנייה, אני מצלמת להם גם את השולחן, שירו. זה, אחר כך אוספים. בוא נעשה ככה, מגדי. שמתי עכשיו ורוד אייס, אייס פינק.
וואי, מלא. אבל את חייבת לבוא מאיפה שאני מזריק. זהו. וואו. יפה. אחת, שתיים, מוכנות? וואו! אימא! לא, לא. וואו. זה אושר שאין לתאר. בגיל 40, להתלהב. אז יש פה בנות מפתח תקווה? מינה הצנצים. כי אני אשמח לשאול אותם, אבל נראה לי שאני רוצה את הכל ורוד. רגע, תעשי ככה. צריך עוד פעם לבן, תתקרבי לאמצע. יאללה, פעם אחרונה. למרות שאני יכולה להמשיך כל היום. בסדר? יאללה, תראי אותי שנייה. מה זה בסדר מושלם? כן. אז ככה, המכשיר מגיע עם ארבעה מיכלים, ככה שאתם יכולים למלא את הצבעים שאתם משתמשים בהם הכי הרבה כבר, ואז פשוט להחליף ביניהם ולא כל פעם להוציא את זה וזה. מי יש לנו פה? אנחנו בלייבוש. תקשיבי, התגובות פה שזה מהמם, מושלם, מהפנט, מהמם. זה באמת יפה. אין, חבל. אז זהו, זה היה עליי בפתעה, אני אמשיך לי לנצנץ אותם. כן. והכניס אותם לתנור, כדי שהיא לא תישן פה היום, למרות שהיא תנתה בחולה. כנראה שזה יקרה בסוף. וזהו. ביי. רגע, סליטה? לא, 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 לא. עוד דבר חשוב, אני רוצה להגיד על המכשיר. כן. לגבי אבקות איבוק עם אלכוהול, זאת אומרת, אם משתמשים בזה במשהו, בחומר רטוב, שזה איבוק עם אלכוהול, חשוב, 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 אחרי שאתם מסיימות להשתמש עם האיבוק והאלכוהול, לשטוף טוב את כמובן שאת המיכלית, זה לא הרעיון, אבל את הצינורית הזו, אוקיי? כדי שהיא לא תסתם לכם, שהאבקה לא תתייבש בפנים, וזה בעצם יסתום לכם לפעם הבאה. להוציא את הצינורית, לשטוף אותה, לייבש אותה היטב. היא נשלפת? כן. אוקיי. לייבש אותה היטב, ואז להחזיר אותה למקום ולהשתמש שוב. אל תשתמשו כשהצינורית רטובה, זה יגרום לסתימות. זהו, עכשיו ביי. ביי.